אני רוצה להגדיר איזשהו מבנה נתונים חדש שמקבל נתונים ושומר אותם באיזשהו מערך, אבל אני רוצה גם לשמור את הזמן שנכנס לשם אותו איבר. אז לפני זה אני אגדיר קלאס שנקרא myItem, נקרא לו item. באייטם הזה, מכיוון שאני לא יודע איזה סוג של טיפוס נכנס לשם, וזה כל היופי של הג'נריקס, אני שם T. וזה הטיפוס שלי T. זה האייטם body, זה אותו כבר נעשה אותו public. אני לא יודע מאיזה טיפוס string, int וכולו. ואני גם רוצה לשים את ה daytime, מתי שהוא נוצר, אותו איבר. אני רוצה גם שיהיה לי את הזמן שלו, אז לכן אני אשים daytime ואשתמש בפונקציה הסטטית. now. אני אשתמש בה בעת היצירה, daytime when created, או נקרא לזה created date שווה ל-daytime הפונקציה הסטטית now, סליחה, property הסטטי now. לכן שיווצר לי קלאס item, אז ייכנס לי הערך של הזמן שבו זה נוצר. האייטם body הוא מסוג T. ניצור עוד קלאס שנקרא time collection. time collection. אנחנו לא יודעים מאיזה טיפוס אנחנו נכניס את הפריטים, ולכן אנחנו נסיע אותו בתור T. אנחנו ניצור פונקציה שנקראת add new item, שהיא מסוג T. היא מקבלת פרמטר מסוג T. לפני זה אנחנו נגדיר את ה-array collection שלנו. נכניס את system.collection, נכניס את ה-array, ניצור איזשהו array collection, array list, שווה ל-new array list. אוקיי, ויש לנו את הפונקציה add new item שהוא מטיפוס T. בסדר? אנחנו נהפוך את ה-T הזה, נהפוך אותו אנחנו ניצור קלאס מסוג item שהוא גם כן מסוג T, אותו T. item שווה ל-new item. לאותו i שנוצר לנו, i נקודה
create date הוא כבר ייצור לו לעצמו את הזמן שמה, ו-item body הוא יהיה שווה ל-new item. לאחר מכן לאותו array list אנחנו ל-array נקודה add אנחנו נכניס את i. ואז למעשה אנחנו יצרנו איזשהו collection משלנו ששומר כל סוג של קלאס שנרצה להגדיר, שומר אותו בתוך array list עם התוספת שהוספנו, תוספת של הזמן. בואו נגדיר את זה. אנחנו time collection, בהתחלה נשתמש בו בתור string. בתור string tc נקודה add new item הוא כבר יודע שזה מסוג string. נכניס כמה סטרינגים ונראה בדיבאגר מה קורה בפונקציה add new item. נריץ כאן ונקבל הגיע new item את הסטרינג הזה. אנחנו יוצרים item, נוצר לנו i שהוא item ויש לו את הזמן שזה עכשיו. האייטם בודי שלו הוא null, ועכשיו אנחנו נכניס לו את האייטם בודי ונכניס אותו כמובן לקולקשן שלנו. אותו דבר האייטם החדש הזה. והשלישי יוצא שבסופו של דבר יש לנו עוד אחד, יוצא שיש לנו בארי 3 סוגי אייטם מסוג סטרינג שיש להם את הבודי עצמו ואת הזמן שאותו רצינו.